במספר משפטים על אדמה רוח לאש, על דוד שהקים את הלהקה הזו, דוד הזמר. אני אומר זמר מכיוון שהוא זמר ענק לפי דעתי, עם קול איכותי, עם קול ששובר לבבות, אדם שיודע לעשות הרבה מאוד שמח. את דוד הכרתי כשהיה בן 17, פגשתי אותו באחד ההופעות שלי שהזמינו אותי כאורח, שמעתי את הזמר הזה ופשוט נדהמתי על עוצמת הקול שלו. I who have nothing